שלום לכולם, אני מבטיח לכם משהו מעניין, אבל קודם כל בואו נזמין את אמה ומירנדה לכאן. עכשיו אנחנו בהחלט מוכנים. אמה, קדימה. מה שתגיד, ידע לכן כבר בחרתי את הכפתור המתאים. מגניב. מאחוריה מסתתר משהו חם באמת, פלפל צ'ילי בוער. אני לא בטוח שתאהבי את זה, אבל שום דבר אי אפשר לשנות. הבחירה נעשתה. מה זה? או לא, באמת צ'ילי? מספיק, לא רציתי אותו. מה אני אמורה לעשות עכשיו? אני לא יודע, את יכולה לנסות. אני לא בטוחה שזה רעיון טוב, אבל באמת אין אפשרות אחרת. ובכן אני כבר מרגישה שמתחמם כאן. איזה סיוט, אני בוערת. ובכל מקרה עשית את זה, כל הכבוד. מירנדה, מה שלומך? גם אני כבר בחרתי את הכפתור. הנחישות שלך משמח אותי, אני חושב שמגיע לפרס. מה דעתך על שוקולד? זה נראה מאוד מעורר תיאבון, אני לא יכול להתאפק, אני רוצה לשים את זה בפה. האם לא שכחת שום דבר? ובכן, די לבזבז זמן, השוקולד הזה שלך. אני חייב לתת אותו. הראש שלי, מה זה? וואו, שוקולד. הפתעת נעימה. עשיתי את הבחירה הנכונה. האינטואיציה שלי לא אכזבה אותי. אני לא מבין למה כל כך חם כאן. וואו, המתחום משתולל. אפילו השוקולד התחיל להמיס. מה קורה? לא הזיק להפיל את המזגן. מירנדה, נשארו עוד כמה. גם זה שלך. מה זה? זה לא נראה כמו שוקולד בכלל. העיניים שלי, אני לא רואה כלום. נראה שהיא לא אוהבת את זה. כן. אבל זו לא אשמתי, זה בגלל אמה. היא בוערת. אנחנו צריכים לעשות משהו בדחיפות. איפה אני יכול לקבל מים? הזכרתי. היה לי כלי. אני מקווה שזה מספיק כדי לכבות את האש. מים, סוף סוף. יש. טוב, הרגשתי הרבה יותר טוב. מזל שזה נגמר טוב. הגיע הזמן לעשות סיבוב שני. מירנדה, נתחיל איתך. לא אכפת לי, מוכנה. העומס שלך מצמח אותי. אני לא יודע מה לעשות עם הגאדג'טים האלה יפים. אני מקווה שאת יכולה לעשות. וואו, כל כך הרבה, מגניב. יש עוד משהו? תזרוק את זה מהר. אני תופסת. מגניב, זה תיק איפור. אני אוהבת לעשות איפור. אילו צלילים, אילו צבעים, לא יומן. הגיע הזמן לקחת את המלרשת ביד וליצור. אני בטוחה שהצליח ליצור יצירת פופית אמיתית. אני רק צריכה קצת זמן כדי להפוך אותו למציאות. ובכן אני לא אפריע לך. אני אלך לאמה. מה שלומך? הכל בסדר, כבר עשיתי את הבחירה. זה נהדר. אני שמח שנוכל להמשיך ולא לחכות. הבא בתור הוא ארטיק טעים להפליא. את בהחלט תאהבי את זה. למה כל כך קר? מה זה? האם זה קרח? וואו, זו גלידה. אני מתה עליו. כמה טוב שקיבלתי כל כך הרבה, אני מוכנה לאכול הכל. טעים להפליא. תודה. אני לא יכולה להפסיק. זה מעניין אותי. איכס, אמה, לא הזיק לך לאכול קצת יותר מסודר. לא אכפת לי על הנימוסים כשמדובר באוכל. או, אני די גבוהה. אולי למישהו יש צמיחה. אפל את החימום בבקשה. כנראה בשביל זה צריך ללחוץ על הכפתור עכשיו. מה את עושה, אמה? את תשברי את זה בכסף הזה. מירנדה, תעזרי לי. מה קרה? או, מייבש שיער. אני יכול לקחת אותו לזמן קטן? למה? כל השאלות אחר כך. עכשיו אני צריך לחמם את אמה. אני יכולה לזוז שוב. נהדר, תודה רבה. הנה רק הגלידה שלי נמסה. או לא, זו כישלון. את כמו תמיד, אמה. כל הזמן חושבת על האוכל. למה שלא תחזיר לי את המייבש שיער? אני רואה שאתן מוכנות לסיבוב חדש. בואו נמשיך. אני לוחצת על הכפתור. קדימה. מה שתגידי, מירנדה.
אני לא רוצה להתווכח איתך. לפני שנתחיל, אנחנו צריכים ללבוש חפילות מגן. הנה, את צריכה את זה. בסדר, מה שתגיד? זה נהדר. עכשיו אפשר להתחיל. הלבנים האלה כל כך כבדות, אני בקושי יכול להרים אותן. איי, זה כואב. מה זה היה? אני מצטער. לבנה אחת נפלה בטעות. עכשיו תתפסי את כולם. זה כואב, מספיק. כוכביות מסתחררות מול העיניים שלי, הכל צף. למה אני צריכה על כל כך הרבה לבנים? אם את לוקחת מלט ומרית, אפשר לבנות משהו. אני חושב שתחליטי מה זה. אני לא אגביל אותך. אבל מעולם לא בניתי שום דבר. אני אפילו לא יודעת איך להתמודד עם זה. זה לא נראה טוב, למרות שיש לי הזדמנות להראות את הפנטזיה העשירה שלי. בוא נעשה את זה, אני בטוחה שזה יהיה מבנה גדול. אני אתחיל מכאן. וואו, זה מאוד מרגש, לא היה לי מושג עד כמה יש לי קיר שלם. לא היה לי ספק שאת יכולה לעשות את זה, אני חייב ללכת. האם הגיע תורי? כל כך מהר. בסדר, אני הולכת ללחוץ על הכפתור הזה. כל הכבוד, אמה. בשבילך יש לי משהו מעניין. תתקרבי מהר, קדימה, פורקים, קדימה. מה זה שם? התחושות אינן נעימות ביותר. נראה כאילו יש קנטון של חול מתחת לחולצת ריקו. המשלוח הלך נהדר, ביי ביי. כל שנדר הוא לתת לאמה כלים, והחובה שלי הושלמה. מה אני אמורה לעשות עם זה? את תביני את זה. תחזיקי. אלה כלים ילדים. הבנתי, אני יכולה לשחק בארגז החול. תודה, אני חושבת שזה יהיה כיף גדול. אני רואה שאת נכנסת לתם. כן, תראה כמה זה נהדר. וואו, צעירה שלמה. זה נראה מדהים. מה זה? מה דעתך על הבניין שלי? ניסיתי. אני רוצה לראות מקרוב. בסדר, סיימתי. נראה שהלבנה אחת לא במקום. אני אתקן את זה. מה עשית? הכל עומד ליפול. אני מצטער, רק רציתי לעזור. תודה. יצא לו נוח. וואו, זה קינדר. הפתעות מחכות לנו. הפתעות גדולות ענקיות. לא רע, בוא נגלה מה יש שם. מה? שקר חצוף, ביצה גולמית ואני רציתי צעצוע. עכשיו אני חושש לנסות. כמו שוקולד, כיף. וואו, יש פה עוד שתי ביצות קטנות. גם פה שקר. איך, אלה ביצים גולמיות. אני לא רוצה לאכול ביצים גולמיות, נכון? אתה יכול לגדל את עוף. מה את עושה? בקרוב תגלו. תראו, הביצה זזה. תראו, אלה תרנגולות אמיתיות, כל כך קטנות ורחות. זה כל כך מתוק. הן טובות. בוא לגלות מה מתחת לסכין. תני לי לראות. אוי אוי, אולי נדמה לי? לא, זה לא נראה. אין שם שום דבר. קדימה. אז... איכס, זה נכון. גם אצלך, איכס. כן, זה... כן, אנחנו יודעים מה זה. זה מסריח, מגעיל, נורא. אולי זה שוקולד. לא מסריח נראה לי. לא צריך. זה באמת שוקולד, ליתר דיוק נוטלה, אני פשוט אוהבת אותה. נעשה גם את שלי. קדימה, אני כבר לא מפחדת מכלום. הכל נוטלה, יתר על כן נוטלה טעימה. הנה אוסטין, תנסה. איכס, אבל טעים. ועוד הרבה, מגניב. תני לאמה משקה. אמה, קחי. איכס. או, כיף. אני עוד רוצה.
איכס, דגים, זה מגעיל ומסריח. אמה, תתחילי. כן, אמה, קדימה. לפחות יש לי דג קטן. איכס, זה מגעיל. אוסטין, תמשיך. אוקיי. אני לא יכול, זה מסריח. אני מעדיף לתת לה ללכת. תנו לה לחיות, אני לא רוצה להרוג אותה. ג'וליה, זה תורך. יש לי רעיון. עכשיו תהיה יצירת מופת קולינרית. ריח טוב. רוצים לאכול? הנה לכם, עכשיו יהיה מספיק לכולם. הנה, דג טעים הכי טוב. אני תוהה מה הפעם? רק אחד וקטן? ענקית! ויש לי תינוקת. אתה לא לבד, תסתכל על אמה. אני מוכנה לאכול אותה. על מה אתם מסתכלים? היא פשוט ממש טעימה. גם לי יש משהו מצחיק, אבל זה כל כך קטן. יש גם משהו תקוע בשיניים. ג'וליה, אולי נתחלק לשיניים? לא, תבקש מאמה. זה ממש טעים. אמה, תשתפי עם החבר הכי טוב שלך. לעולם לא. בסדר. ואתה יודע איך לעשות את אפילו יותר טעים. רוטף. קבל את זה. קדימה, זה ממש טעים. ג'וליה, תתכבדי. אני אשרף. תחזיקו אותי, אני עומדת ליפול. תירגעי, לכולם יהיה קשה. בוא, אני אתחיל. בלבל מוכן לצאת אחורה. תנו לי מים. הנה לך. קח את שלי, לא שלי. אמרת שלי. אל תכסי אותי. תירגעו. תודה. ג'וליה, תאכלי. אני אולי לא. תאכלי מהר. בסדר, בסדר. אני כמו דרקון. כאילו הוצאתי אותי מהאש. עכשיו אמה. אני חושבת שאנחנו צריכות ללכת. אני יכולה לעשות את זה. מה? זה רק ממתקים. אדומים, כלומר אהובים אליי. מגניב. היי, אבל לא. תשבו שם. 1, 2, 3. זה הכל? אבטיח קטן כאלה? אבל יש לי אבטיח ענק. זה טוב. אני יודע איך לנקות אבטיח. זה נראה מצמרר. זה כאילו שאתה חותך אנשים. תראו איזה אבטיח תואר. מה זה? מה עשיתי? אין לי אבטיח. יודעים שאפשר לבדוק את הקרבים בדפיקות. שימו לב, מספר קטלני. תנו לי לצאת, אני לא רואה כלום. אני אקח את זה. זה לא הולך, מה לעשות? אני חושבת שאני יודעת. אם אי אפשר להסיר את הבטיח, אז אפשר לחיות עם זה. דבר אחר. אני עדיין לא רואה כלום, תצילו. תראו, זה ברוקולי, אני מת עליו. איך סלילוס את הדשא הזה? אני אוהב את זה. אתה אוהב את זה. אתה משוגע. אבל אני אתחיל. זה אפילו נראה מכוער. זה טעים בדיוק אותו דבר. אני חייבת. אני עומדת להקיא איכס. הנה, תני לי את זה. תרגיש טוב יותר. וואו, לא ידעתי שאת יכולה לעשות את זה. עכשיו אני אוכל. הגיע הזמן לאכול את הכובע שלך. ברוקולי הוא מאוד שימושי. עכשיו אני חזק ובריא יותר.
אז סיבוב חדש. עוגיה קטנה? נכון, יש לי אקדח קסם. עכשיו זה עניין אחר. תן לי, גם אני צריכה אחד. יש, תראו, זה עבד. היא גדלה בקפיצות, תראו כמה היא טעימה. זה טעים. ועכשיו מעניין כמה אני יכול להגדיל את העוגיה? בוא לגלות. הגודל המקסי, תראו איך זה גודל מהר. איפה היא? התקפתי. לא היה צריך לעשות את זה. ויש לנו אוריו. כפיים, זמן שוב. אני יודע שזה לא מריח טוב. יש לי הרבה. אני לא רוצה. אצלך יש לי הר שלם. יש לי אחד, אבל אני גם מתוסכל. איתן, אתה תתחיל. אתה גבר. למה אני עושה את זה? אוף, זה מריח נורא. מה אדם? תנרשי, אפילו יותר גרוע. איתן מסכן. תירגעו, עכשיו את חייבת. אולי כדאי שתזרוק את זה. תעצרי, תאכלי. אני מצריכה. איך, זה מגעיל. אמרתי לך. ג'וליה, אנחנו מחלקים לך. מישהו קורא לי. תשבי, אל תשקרי. בסדר, בסדר. זה יותר טוב. אני חזקה, אני יכולה להתמודד עם זה. איתן, אל תהיה כל כך מרושע. תראי כמה מצחיק. למה אני בכלל אוכלת את הדבר המלוכלך הזה? את יודעת מי חסר? ערפד. אל תצחוק, איתן. נשאר קצת. תאכלי שום או שאני אוכל אותך. אל תציק לי, ובידך זה מחלי. את כבר ירוקה. אני גוסס. סוף סוף נגמר קירקס הזה, ושהוא לא יחזור אלינו שוב. בנות, ניצחתם את ערפד. כיף וכיף, ואחרת הצהריים היא על הלוח הזמנים. פנקייקים. לאיתן יש אחד, לאמה יש כמה, ולג'ולה יש מגדל שלם. אני רעב, אז אני אתחיל. כדי להעיר את הפנקייק, הכנתי את השמנת וממתקים של M&M's. יצא טעים מאוד. ללקק את האצבעות. אמה, תתחיל. גם אני אשפר את הפנקייקים שלי. ראשית צריך להגדיל את זה. מערוך יעזור לי. ועכשיו הגיע הזמן לשמנת. הר שלם של שמנת. זה מרשמלו עליהם. וגם ממתקים. מתברר כמעט עוגה. ענק וטעים מאוד. איך תדחפי אותו לפה. אל תדאגו, אני תמיד אוכלת ממתקים כאלה. גם אני רוצה פנקייק. איתן, תן לי מערוך. הנה. זהו זה, זהו זה. נופל. ישר עלינו, סליחה. תקבלי פנקייק. ועכשיו מסטיק. לאיתן יש הרבה, לג'וליה יש קצת פחות, ואמה מתספקת באחד. אל תתיישו. וואו, לא מסטיק שלי. טוב, בוא נתחיל. הוא כל כך עסיסי, וכל כך הרבה. תשמרי על הפה שלך. יש לי פה טוב, אני יכול לעשות את זה. רברבן, אבל גם לי יש מסטיק. היי, ג'וליה, יש לי משהו בשבילך. קדימה. אפשר להפנט אותו. וניקח הכל. כן. יש לי כאן מעגל מיוחד. היי, איתן. מה את רוצה? תראה את זה. עשינו את זה. היא מנדרלת את הידיה. תפוס את המסטיק. מה? תעזבי את זה, זה שלי, זה לא הוגן. שולל טיפש. תגזירי את זה, גנבות.
כבר נמאס לנו עם הצעק שלך, צריך לשתוק אותך. מספיק, זה בסדר. רעיון טוב. 1, 2, 3, בשולחן שלנו בלימונים. אני יודעת שאתם לא אוהבים אותם, אבל למה יש המון כאלה? לאיתן יש פחות ולג'וליה רק אחת. ג'וליה, את תתחילי. בסדר. איכס. איכס, מגעיל. קדימה, איתן. בסדר. זה אפילו חמוץ בשבילי, אני עומד לבכות. אמה, תנסי. זה קל. חמוץ, אבל אפשר לאכול. לא, זה מגעיל. תרקי את זה. אולי מיץ הציל אותנו? רעיון טוב, ג'ולי. הנה ברס מיוחד, איתן, תן לי את הכוס. הנה. באמת מסתבר. כוס אחד לא תספיק. אין בעיה. שניהם לא הספיקו. קדימה. יש כזה, הוא ענק. וזה כבר נגמר. תראו, אל תשפכו. תחזיקי את הצלחת. זה לא עוזר. אני מחפש. כל כך מצחיקים. מיץ חמוץ. איתן, קדימה, תעשה משהו. קל. נקניקיות. למה יש אחד, לג'וליה יש יותר ולאיתן יש 100 שכבות. אני ראשונה, וקטשופ לא הזיק. וגם חרדל. מה איתי? לך לפה, הגיע הזמן לנסות. זה טעים מאוד. מאוד מעורר תיאבון. איתן, אתה תעשה את זה. זה יהיה טעים. אמה, אפשר לקבל הרדלים? בטח, קח את זה. מגניב. אני אפילו לא יודע איך לתפוס הכל. איתן הוא גרגרן. אני לא יכול להפסיק. עכשיו תורי. מים. כמובן. מה זה? עכשיו אני אעבוד על הגרגרן שלנו. איך הוא יערוף את הכדור? איתן, זה בשבילך. עוד נקניקייה? אף פעם זה לא מספיק. אופס, בום. ובאמת בום. מה יכול להיות טוב יותר מאשר מסטיק סוכריה על המקל? אז אני חושבת ששום דבר. לג'וליה יש הרבה כאלה, לאיתן יש פחות כאלה, ולאמה לצערי יש רק חבילה אחת. לא, רציתי עוד. יש לי מספיק. אני הולכת ללעוס את המסטיק הזה כל החיים, מגניב. אמה, תראי. איתן, תראה. צינקו, יש לי יותר 2 משיכות וכל המסטיק כבר בפה שלי. הם כל כך חססים, תראו כמה יש. אולי תפסיקי להתרברב? למרות שיש לי פחות, המסטיק נשאר מסטיק, וטעים מאוד. ואני רוצה יותר. קצת קסם. ותראו איזה חבילה גדולה. את מכשפה אמיתית. עכשיו יש לי המון מסטיק. היי, מה לידכם? את הבועה שלי? תחזיקו אותי, אני עפה. מעניין, אני יכולה לעשות את זה? כן, ואני טסה. אני טסה. אמה, תראי, טסה. מה? אמה, גם את? לאן אתן הולכות?